בוכתה, כן, הייתי עכשיו בהשכרה. אז מה בקרן, ותמיד יש כיבודים בהשכרה. אז אתה תמיד רואה שאתה אלה שכאילו, זה טעים, אז כאילו הברכה היא תוך כדי הזה. כאילו, מזונות. כאילו, הוא מביא גרד הקוס, או שיש כאלה ששוטים, הוא נזכר שהוא לומר כאילו, בשפתיים. נדרו. נבלע לו בברכה. יש עניין שזה ביחד, כאילו, אומרים ככה, אכילה והברכה, כאילו, יש להם יצא להם ככה בסוגיה. קיצור, ללכות קרנוף. לאט לאט, תעצור צדיק. תעצור צדיק, תעצור שנייה אחת. לאט לאט צדיק, תעצור רגע אחת, תעצור. זה אומר נורמלי, מה אתה עושה בלגן? מה הנקודה? לא, לא, אדם קשה לו הרבה ישראל. אבל אם אדם שנייה אחת עוצר, מתבונן, מתבונן. איי, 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 איי. אמא שלי שתהיה בריאה. היא שבוע שעבר, היא לא מרגישה טוב, שבת על הרפואה שלמה, בעזרת השם יתברך בקרוב מאוד. וישר תוך עולם ישראל. ושבוע שעבר היה איזה בלגן במעיים, קיצור בלגן, עשו לה זונדה, לשאוב את הבלגן שיש במעיים. והיא שבוע לא אוכלה בערך, עד שיוציאו את כל מה שיש, ברוך השם עכשיו היא אוכלת, חזרה לאכול. וכשהייתי שמה, ואחרי זה ששמעתי גם מה היא עוברת, הגיעה שבת, ואני אומר, תראה, אנחנו אוכלים, שותים, הכל רגיל, והיא לא, הכל נוזלים ותוספות מזון בתוך הוורידים. תשמע, להודות לקודש ברוך הוא, אז מה זה לוקח לך? שנייה אחת ברכה, רגע אחת, שנייה, תעצור רגע, אתה יודע, אנשים בבית חולים, כן, היא הייתה בלחץ כל כך גדול, כן, והיא הורידה את כל המצב רוח, כאילו מה, גם לא מספיק על העוברת, אז גם לא לשתות ולא לאכול, עכשיו, זה היה מנורא, חמי עליו השלום היה בשיקום, הוא לא שתה ולא אכל 8 חודשים. 8 חודשים, השם, הכל בנוזלים וזה, ונפטר מזה, השם ישמור ויציל, רחמנא ליצלן. רבי ישי, להודות להשם יתברך, אתה לוקח נס קפה, לוקח קפה, קח לבריאות, תאכל עד 120, תן אבל, תן איזה הודעה, תן שיבינו אותך המלאכים, מה הולך כאן? זה, ברוך אתה השם, אח אלוקינו, מלך העולם, איזה תענוג, הברכות, זה עולם הוא לא, אדם לא יודע להעריך. למה שגרת החיים, רצף החיים, לחץ החיים, אתה יודע, זה קשה, זה לא לעניין, אדם קשה לו וכולי, לכן רבה מונרת הכותב בשולחן הטהור, לעשות לשם ייחוד לפני כל ברכה. אתם יודעים איזה יופי זה? שם ייחוד, שם ייחוד, רני בא לברך על הפרזק. מורה פרי יעס, ככה, והנה עומד לנו למה זה גולנו, והנה עומד לנו למה זה גולנו, ברוך אתה אמרו, מורה, מורה פרי יעס, וואי, זה עולם, זה קשה לעשות ככה, אפילו אני קשה לי מאוד, וכמה שאני אוהב את רבה מונרטה ומחובר לספרים, קשה לי מאוד, אלך החיים, לפחות לעצור, להתרגל בכל רם, בלי להתבייש מאף אחד, שיהיה ברכה בכל רם, מישהו עונה אמן, זה עולם ומלואו, נדבר על זה בעזר השם יתברך בהזדמנות אחרת, אבל הנקודה היא, שאנשים בדרך כלל, אתה יודע, מזלזלים, בוכתה מזלזלים, פתאום רבי ישי, הכהנים מגיעים לבית מקדש, מגיע סדר האבוידו, ואז הכהן הגדול אומר להם בדיוק איך אומרים את שם השם, שהכהנים והעם עומדים בעזרה, ושומעים את שם המפורש יוצא ככה בקדושה, בתוך השוער הגשם, הסתכלו הכהנים, אמרו, תשמע, הנה, ככה אומרים את שם השם, זהו, ככה אומרים את שם השם, ככה, ואז הם אמרו, רגע, עד עכשיו התברר שכל השם שאמרנו עד עכשיו, זה ברוך הלבטולה, תראה איך אומרים שם השם, זה ברוך הלבטולה. אז מה קורה כשאדם עושה ברכה לבטלה? מרן, ראש ואף סיבה, מרן אומר, אם אדם עשה ברכה לבטלה, מה יעשה? ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. לכן הכהנים אומרים, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, כי על ידי הברכה שראינו עכשיו, הבנו שכל הברכות שלנו עד עכשיו, ברוך הלבטולה, איפה שם השם, איפה שם שמיים, לכן אמרו, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד.